מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. חברים יקרים, עוד כמה שעות יגיע זמן הגורלי ביותר, מה שנקרא הושענא רבה. לפני 50 יום התחלנו את המהלך. היום בלילה אנחנו נכנסים ליום ה-51 שניתנו לאברהם אבינו לתשובה לעם ישראל, ולכן אנחנו אומרים הושענא, שזה 51 ימים. זכינו. אמרנו שבוע שעבר תודה רבה לקדוש ברוך הוא על 40 ימי תשובה שנתן לנו, קרי חודש אלול, ראש השנה, 10 ימי תשובה, יום כיפור, מתנה. עכשיו צריכים כבר להגיד תודה רבה על רוב ככל חג הסוכות. אנחנו נקיים את המצווה. שמעתי בחוץ לארץ באירופה היו מקומות 3 ימים גשם רצוף אפשר היה לכנס הסוכה. ברוך השם אצלנו זכינו לקיים מצוות הסוכה. אז קודם כל תודה רבה. דבר שני, לפי המסר מהרבה צדיקים, בעזרת השם הולכת להיות שנה טובה לעם ישראל. התקיים בנו הפסוק מאשפות ירים אביון. לפי שאנחנו רואים שאפילו לכותל אפשר ללכת, זה החושך לפני האור הגדול שהולך להתגלות בעולם. ברוך הוא לוקח אותנו לצד השני, אף יהודי לא יכול להגיע לכותל. אלה שגרים באזור כן, המקום הכי היום מוגן ושמור, עם כל אלה שאחראים על כך, לא נותנים לאף יהודי להתפלח בשום פנים ואופן. מקום הכי מקודש. חשבתי לעצמי, מי יודע אם לא הכותל לקח עליו את הכפרה של כל הבתי כנסת, שהוא אמר אני אסגור, עיקר שיפתח לעם ישראל לבתי כנסת. אבל צריך לדעת ודאי שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. זכיתי היום לדבר עם יהודי צדיק גדול, בעל השגה גדולה, ואמר לי השנה כבר כל עם ישראל יראו עין בעין איך יתחיל הגאולה. אמר לי אני בטוח גם יראו. הוא אומר שיראו לו גם בראש השנה, אז יראו לו משהו. וככה הרבה אנשים אומרים, הרב דוב קוק הביאו השבוע מסר משמו שאומר שזה נקרא התחלת הגאולה. היום שמעתי אותו אתמול, אומר הקורונה מסמלת את התחלת הגאולה, היא גם מכינה את העולם לגאולה. הביאו מסר בשם רבי מרדכי אליהו לפני 18 שנים, משהו כזה, קרוב ל-20 שנה, שאמר אנשים חושבים שצריך מלחמת עולם כדי שיבוא משיח. אומר הקדוש ברוך הוא יביא וירוס, ללשון הרב מרדכי אליהו, יביא וירוס, וזה יהיה כמו מלחמת העולם. רואים מה הווירוס הזה, כמה הוא משתולל. אבל הרב דוב קוק השבוע, יש אותו בהקלטה, אומר הקורונה מסמלת את התחלת הגאולה. כידוע מצאו על זה מאות ואולי אלפים של גימטריאות, הדברים נפלאים איך ממש זה מביא את הגאולה. לפני כחודש הבאנו את הרב קוק שהוא אמר שהרכבת נוסעת, מי שיקפוץ לרכבת לא יהיה קץ לאושרו. בדרך לכאן קשרתי לזה יהודי צדיק, אמר תגיד לקהל הושענא רבה, זה המסלול האחרון, חותמים את כולם. הרי כשנפטר בבא סאלי זכר צדיק קדוש לברכה, זה היה תשמ"ד, זה היה 7 שנים לפני מלחמת המפרץ. יש קבלה כזו שבבא סאלי הלך כפרה. למה הוא הלך כפרה? הוא אמר שהוא רואה 2 מיליון יהודים מתים במלחמת המפרץ, אז הוא בעצם אמר הוא מוכן, בבא סאלי מורי ורבי הרב שרבי והסטייפלר, שנה לפני זה היה רבי מאיר, ללכת כפרה שמלחמת המפרץ תעבור בלי הרוגים. כמה זמן זה היה? 7 שנים לפני המלחמה. כלומר הקדוש ברוך הוא כבר רואה מהלכים קדימה. עכשיו חותמים דברים. הושענא רבה הזה רבותיי, זה לא הושענא רבה רגיל,
זו שענה רבה גורלית. למה? כבר כל הסימנים, לפי כולם, סימני המשיח, סימני הגאולה. אז הולכת להיות חתימה גדולה, זה לא חתימה רגילה, זה לא פתקה רגילה. זה הפתקה, איפה אתה שייך? אתה שייך לפה או לפה? הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. תראו מה זה, מכל, אם אדם, אמרו לי השבוע, יהודי, ישב בחדר סגור, לא היה מוכן לדבר ברבים, לא היה מוכן להיפגש עם קהל, עם כמה מסכות, הוא נדבק. הנה, אדמור מקרלין, עשה שלוש מחיצות עשו לו. שלוש, הוא נדבק. הקדוש ברוך הוא בא להגיד, תשמע, אם אני רוצה זה יבוא, אם אני לא רוצה זה לא ייפגע. אחד ממשפחתי, אשתו הייתה חולה. והוא כל הזמן טיפל בה, לא קרה לו כלום, יהודי מבוגר. היא נדבקה או לא קרה לו כלום? לא קרה לו כלום. למה? זה לכל כדור כתובת, רבותיי. מה צריך לעשות? להתפלל. מה צריך לעשות? לחזור בתשובה. אותנו לימדו, אין הנחש ממית, אין הקורונה ממיתה, ואין הקורונה מחליאה. החטא ממית. רבותיי, שכלב זורקים עליו אבן, הוא נושך את הכלב, את האבן. הוא חושב שזה האבן, הוא חושב שזה הקורונה. אנחנו מאמינים פני מאמינים, זה לא האבן. זה לא הקורונה, ולא נדבקת מפלוני ואלמוני, צריך להיזהר. אני חס ולא מזזן, כל אחד שילך עם רבו. אבל זה לא זה, רבותיי. אין הנחש ממית, החטא, יש פה דיבור. והדיבור צועק, ושמעתי את זה כבר כמה חודשים, חצי שנה, פחות, שיש תביעה גדולה משמיים על בן אדם לחברו. זה התשובה. אני שמתי לב שהרבה אנשים שנפגעו זה אנשים שהשם מרחם עלינו, שאין להם בעבר או בהווה משהו עם הנושא הזה. רבותיי, תן לכם מתנה, הרב לבוביץ', מי לא הכיר? מי שיזהר בן אדם לחברו לא ייפגע בחבלו של משיח. הבטחה של הרב לבוביץ', לא אני, מגדולי צדיקים הנסתרים בעולם. הבטחה. אז אם הוא אמר שהוא לא ייפגע, הוא ייפגע מקורונה? הוא לא ייפגע. הבטחה של אדם גדול. מובטח, הבטיח לך. לא ייפגע משום דבר, לא מטיל ולא מאסון ולא מנפילת העסקים ולא חלט ובלגן. הבטחה. לא ייפגע, מי שלא פוגע, לא ייפגע. לא מדובר, אנחנו לא מלאכים. אנחנו בני אדם, זה פעם פה ושם יצא לנו פיקשושים. אבל להשתדל, נשים צדקניות ששומעות אותי. דברים צדקנים ששומעים אותי. קודם כל הניסיון זה בבית. אנחנו בדור המשיח. אני לפני שאמשיך אדבר איתכם על נושא של הגאולה, אני אביא לכם סיפור שזעזע אותי באחד השתי בלחים. אשריהם ישראל, ראיתי יהודי נכנס, שם את הטלית ואת התפלין שלו באיזה שטיבל, ובא להניח, בא על תשובה, ממש טרי, חסיד ברסטב, ועל הכיפה שלו היה נח מן מאומן, ונראה יהודי טוב. ניח שם תפילין, בא להניח, והוא לא מבין מה התשובה טרי, אולי חודש, אולי שנה, אולי פחות, לא יודע. וזה היה, הוא הניח תפילין במושב של הרבה. יש שם איזה רבה, יש לו סטנדר, ואף אחד אסור לו להתקרב לשם, אוי למי שמתקרב. קם עליו איזה גוי, חסיד גוי מחסידי אומות העולם, צעק עליו, בשטיבל היו איזה 100 איש, אני עומד שם על יד הכיסא הזה של האדמו"ר, אני עומד שם, עומד עמידה, זה קרוב לקיר. אני לוקח מרחק מטר שתיים, שהם לא יכעסו, ואני עומד שם. אומר לו, מה אתה מניח פה תפילין? אומר לו, מה הבעיה? אומר לו, מה אתה לא רואה? צועק עליו לפני כל השטיבל, חסיד גוי, זה מקום של הרבה. הוא לקח את כל מה שהוא הניח, יש מרחק 3-4 מטר, קח לו את התיק עם התפילין עם הכל, שם לו את זה בשולחן. שם, אני אומר לכם את זה בעדינות, בדרך התפילין אתם יודעים מה קרה להם. כמובן אני קפצתי והרמתי את התפילין ועוד, וצעקות וצרחות, הייתי באמצע התפילה. נגמר התפילה, אותו חסיד גוי עומד ומדבר עם כל החסידים שם, מדברים כולם, נכנסתי באמצע, אמרתי, אתה לא מתבייש, פגעת ככה ביהודי. אומר לי, ואם היו עושים את זה לרב עובדיה? אומר, לא היינו מתנהגים כמוכם. ככה לא מתנהגים. ככה לא מתנהגים. מי נכנס? נכנס אותו אחד שבא להניח את התפילין, הוא הלך טבל במקווה וחזר. תראו מה זה נשמה ספרדית מיוחדת.
ניגש לחסיד הגוי הזה, חיבק אותו ואמר לו, אני מוחה לך. הוא בגע בו לפני כולם, אני מוחה לך. אני בדיוק סיימתי את התפילה, רצתי אחרי הבעל תשובה, אמרת לו, רבי, ברכני, ברך אותי, פגעו בך לפני 100 איש, איך אתה שותק? תשמעו איזה טיל הוא הנחית עליי, טיל בליסטי, איזה מוסר הוא נתן לי. כמובן קודם כל לקחתי ברכה, זה לא ויתרתי. אמר לי, רבי, תבין, זה פוגע, זה כלום מהניסיון שיש בבית. פה זה לא חוכמה לשתוק, הרב, נשתוק בבית, שאתה בא ואשתך שמה עליך טיל מפה וטיל משם ופצצה ומה לא היא שמה עליך וזורקת עליך, בוא נראה אותך שם השותק. לשתוק בשטיבל? אתה חושב אני אדם גדול? התפעלת, התרגשת ששתקתי, בוא נראה מי ששותק לאישה שפגעה בו, בוא נראה אישה ששותקת לבעלה, בוא נראה אותך שרבים איתך מישהו מהמשפחה ואתה שותק. אדם גדול, תבינו, אתם יודעים ביד מי מפתח הגאולה? מי יביא את המשיח? אתם יודעים מי יביא את המשיח? משיח שיבוא הוא יצביע על אלה שוויתרו, על אלה שהיה להם בן אדם לחברו, האלה שעברו בבית בין אישה בין איש, עברו בושות וחרפות והם שתקו משכנים, מראשי כוללים, בישיבות, בכל מיני מקומות, אלה שקיבלו מכות משוטרים, לא משנה. כל אלה שבמקום לקלל, הם ברכו. הם לא קיללו את השני, ברכו. אלה היהודים שיביאו לנו את מלך המשיח. זה המסר רבותיי. אני קיבלתי את זה, אני לא אומר לכם סתם. יש יהודי שאמר לי, שמתקשרים אליו מכל הארץ, מכל העולם. אומרים שהוא בעל השגה גדולה, והוא גם יש לו רבי בעל השגה יותר גדולה. הוא אמר שנה שעברה בראש השנה, לא השנה הנוכחית. הוא אמר, הרבי שלו אמר לו, בראש השנה, מה יהיה? הוא אמר לו. אמר לו, יבוא המשיח, לא יבוא המשיח. אמר לו, הוא שמע את הכל מה נגזע בראש השנה. אני, ישר רק נגמר ראש השנה, הרמתי אליו טלפון. אני רוצה לדעת מה הרב שלך, מה? הוא אמר לי, רבותיי, את המסר שאמרתי לכם. הגאולה תלויה בנו בשתי דברים. בן אדם לחברו וקדושה. לזרוק את האייפונים. לזרוק את הדרן. לזרוק את המוגן. את זה לזרוק. את המכשירים האלה האסורים, את זה צריך לזרוק. אלה הדברים הנוראים. זה יביא את מלך המשיח. פעמיים רבותיי, אחרי כיפור גם התקשרתי. לא ויתרתי, למה אחרי כיפור יש שינוי. רבותיי, בן אדם לחברו. היום לפני שבאתי, לא בדרך, לפני שבאתי, יש יהודי, אמר לי שלא התקשרו אליו מראש השנה עד אחרי סוכות, הוא לא רוצה שבלבלו את המוח. מכל הארץ ומכל העולם מתקשרים. תגיד לנו עתידות, מה יהיה, מה זה, הוא לא עונה. היום התקשרתי אליו בצהריים, עסקתי אותו. אמרתי לו, מה המסר במוסייף? מה השם רוצה שאני אגיד להם? חשב 5 דקות. אמר לי, תשמע, הקדוש ברוך הוא מבקש, תגיד לעם ישראל אחדות. כבוד הדדי. בן אדם, זה יביא את הגאולה. זה. יש מסרים מגדולי עולם שהגאולה בדרך. אמרתי לכם, שבוע שעבר, חברותה של הרב הגדול, הרב אדס, אמר, תגיד למאיר שהגאולה בדרך. תגיד לו. כולם רבותיי, השבוע, השנה יתקיים בנו בעזרת השם יתברך, מאשפות יערים אביון. השנה הזאת, עם ישראל ניסים ונפלאות. דבר ראשון, שונאי ישראל בעזרת השם, קבלו מכות שלא כתובות בתורה. זה יהיה. שנה בעזרת השם נזכה לראות את כל 10 מכות אצל שונאי ישראל. לא מדבר על אוהבי ישראל. שמה זה יהיה. חברים, לפני חצי שנה, שאלתי בן אדם, לא ידוע בציבור, לא מוכר, לא זה, יודע הרבה. בעל איסורים, בעל תשובה, שימש את אחד מגדולי הדור. וגם הוא עבר השפלות ושתק, הולך בסתר, ממשיך עם הכל. אמרתי לו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? הקורונה... זה דיבורים. פתאום רואים להבדיל, רב חיים נדבק, ויכול, רבי חיים יכול להידבק. מה המסר? השם רוצה לדבר אותנו. לא בשביל רב חיים. אומרים, לא, תראה, הנה גם רב חיים נדבק. מה, זה הדיבורים? רבותיי, זה מסר. אתם לא מבינים? סגרו לנו בתי כנסת, או שענה רבה מפחיד לעשות. אצלנו איפה שאני מוסר שיעורים, אסור להתפלל 10 בסוכה. ערב סוכות הם התפללו, פעמיים הגיעה ניידת, פעמיים.
פעמיים הגיע ניידת. אסור להיות בסוכה. מה זה הדבר הזה? זה משמיים, רבותיי, זה מסר. אדם הולך בדרך, עולה רגלים. יש משטרות, עוצרות. אני כל השבוע הייתי בשיעורים מחוץ לעיר. כל מקום מחסום, איפה אתה הולך? מה אתה עושה? מה המטרה שלך? כל מקום. מה זה הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. רבותיי, זה לא משטרה, זה לא ביבי, וזה לא טראמפ, וזה לא משה ניו יורק. השם מדבר איתנו. מה שאומר הרמב״ם, הרמב״ם כותב, כשמגיע הצרה, אם אדם לא חושב שזה בא בשביל שיחזור בתשובה, אומר הרמב״ם לשונאי ישראל, הצרה תוסיף צרה. זה במסר. מה קראנו במוצאי כיפור? וירא השם כי שב ובדרכם הרעה. הוא לא הסתכל על עסקים, הוא לא הסתכל על המסכה. אני לא אמרתי, לא נשים מסכה. הוא לא הסתכל על האלכוג'ל. אם אתה שם אלכוג'ל, אם אתה יושב 2 מטר. מה שרבנים אומרים, תטס את חבל. אני לא אמרתי לזלזל, חס וחלילה. לא כתוב שהשם מסתכל אם יש לך אלכוג'ל, אז הנגיף לא מגיע. זה השתדות, כתוב דבר אחד. כי שבו מדרכם הרעה. והשם לא מדבר עם החילונים, תשכחו. הוא לא מדבר איתם. אין מה לדבר איתם. הם לא מבינים כלום. הם גם לא תינוק. הם כלום. הם לא מבינים שום דבר. עם מי תדבר? הוא מדבר איתנו. עולם התורה. השבוע היה איזה יהודי, ישב בסוכה. אז יש לו שכנים גויים. הוא שר בצהריים, כנראה עשה אבון, והפריע להם לישון. עלה יהודי יקר, במקום גוי יקר, במקום שיתפוק אצל הרב הזה בבית, ויגיד, תשמע, השירה שלך מפריעה, עלה קומה 5, הרב גר קומה 3, פשוט לקח בקבוק מים, והרטיב את הרב מלמעלה, שפך עליו על כל בני ביתו. טוב, תבוא, תדפוק בבית. תגיד לו, רבנו, 3:30, השירה מפריעה. והרב כנראה הבין, הוריד את הווליום, הוריד את הווליום, המשיך לשיר. אחרי 10 דקות, עוד פעם, זכה הרב לעוד מתה הרה שיזו עליו מן השמיים. 5 על 3, עוד מים שופכים. נו, זה גוי, לא יהודי. אם אנחנו מתנהגים ככה, שופכים מים, מתנהגים לא בדרך ארץ אחד לשני, אז מה אנחנו רוצים? חברים, כמובן אותו רב ויתר לו, מחל לו, אמר לכל בני ביתו, רבותיי, בסוכה, ראיתם את המים? אנחנו מוכלים. אנחנו מוכלים. שלא יענש, השם מחזיר אותו בתשובה. רבותיי, השם מדבר איתנו. דיברתי עם אדם, אני אומר לכם, הוא לא מדבר. אמר לי, אתה יודע למה בא קורונה? אנשים רעים, יש אנשים רעים, לא מתנהגים טוב. בשביל זה יש קורונה. אומר, תהיו טובים. היום, כשהכנתי את השיעור, ראיתי דבר, אמרתי, אני אגיד לכם אותו. מתוק, קשור לגאולה. אומרים, היה אחד, מגיע לחפץ חיים, מיליארדר. תרם, אומר לו, חפץ חיים, איך יש לך כל כך הרבה כסף? אומר לו, סוחר עצים אני. אני קונה אותם, נגיד, בכל עץ, ב100 שקלים, או פחות, מוכר אותו ב300 שקל. וככה, אני כל שנה מוכר 1,000,000 עצים. אומר לו, אבל למה אתה? יש עוד יהודים. איך אתה מעביר כל כך כמות גדולה של עצים? אומר לו, רב, בוא תבין. יש שומר רוסי בגבול. באתי אליו, שאלתי אותו, כמה אתה מקבל משכורת חודשית? אומר לי, 40 רובל. אמרתי לו, אתה מקבל ממני פי 5. מהיום משכורת? 200 רובל. חוץ מ-40 שלך. אומר לו, יהודי, מה מצאתי חן בעיניך? הוא אומר לו, שאתה רואה, אני עובר עם עצים, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון, פה להם ולא ידברו. אמר לו, קיבלתי מוסרת המודעה. כל חודש הוא משדשל לגוי בגבול 200 רובל. אומר, ואני מעביר 100,000 עצים, ואני מוכר את זה בסכום עתק. אומר לו, אז איך עשית את זה? תסביר לי. אומר לו, במילים ברורות, שוחד. אומר לו, אופ, עצור, פה איתי. רבי, רבי ישראל, הכהן מרדין, רבי מאיר ישראל, איפה היה ישראל מאיר? איפה היה גר ברדין? היה שיבה. שיבת רדין, 200, 300, 400 בחורים. בוא, החפץ חיים מבוגר, מגיע לישיבה, עוצר את כל התלמידים, 200 בחורים, לא יודע, מאות. רבותיי, רגע, אומר לו, רבי יהודי, תעלה למעלה, תספר את הסיפור שלך, איך אתה עושה כסף. רבי חפץ חיים, מבקש, מי לא ישמע, הוא עולה, מספר את הסיפור. החפץ חיים עולה למעלה, אמר להם, שמעתם? שמעתם מה הוא אמר? שוחד!
אומר תשמעו, כתוב בתורה אשר לא ייקח שוחד. אני רוצה לגלות לכם סוד, גם השם לוקח שוחד. יש שוחד בשמיים, ושמה כל יהודי נהיה מיליארדר אם נותן את השוחד. אמרתם, יודעים מה זה השוחד? כל מי שמבטר, כל מי שמוכן, כל מי שמרחם על הבריות, על אשתו, על בעלה, על הגרוש, על הגרושה, על לא משנה, על השכן, על הרשע, על הארור, לא משנה למי, אתה לא מוסר עליו דין. זה שעקץ אותך וזה שרימה אותך וזה שכיפ, לא משנה, על הבוס או על הבוסית, לא משנה, אתה שותק. לא אמרתי שלא מגיע לך את הכסף, אבל אל תקלל, תרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. אומרים, אתם יודעים איך מיידי זה, היהודי הזה נהיה מיליארדר. כל אחד יכול להיות מיליארדר, אתה יכול לקבל בנים, בנות, אישה, ילדים, הכל אתה תקבל, כל מי שמבטר. רבותיי, אני אומר לכם, מתנה של החיים, בדקתי אותה עד העומק של העומק, שיד שכלי הקטנה מגעת. אני לא סתם אומר לכם, אני חייתי במקום שהיו שתי מקובלים. אחד שם תעניות הפסקה, אני אגיד לכם, עשרות פעמים או מאות פעמים. היה בזמן מורי ורבי הרב שרעבי, מלאך, הוא היה רואה גילויים אלוקים. הוא היה לפני עשרות שנים במקובלים, עוד לפני שאני נולדתי. לפני שאני נולדתי. אבל מורבי היה מספר עליו, כל המקובלים ידע. הבן אדם הזה, כל כך אהבנו אותו, כוונה שלא הכרנו אותו, אבל ידענו שהוא מלאך. הרב שרעבי, הוא היה תלמיד חבר שלו, של הרב שרעבי. הרב שרעבי בנה עליו עולמות. מקובל אדיר, לפני 50 שנה, הוא נפטר כבר לבית עולמו, הוא קבור פה בסנדריה. ותמיד התפלאתי דבר אחד. אבא וכולם מספרים, שאתה עושה תענית הפסקה, כל השבוע לא אוכל, לילה ויום. זה הדבר שבשגרה. ומלאך השם. ולא נשאר לו בן או בת, הולכים בדרך התורה והמצוות. ואמרתי, איך יכול להיות? ומי זה הנכדים? יום אחד, מגיע אליי לישיבה בחוץ לעיר יהודי, אומר לי, אני הנין של אותו אדם גדול. אמרתי, מה אתה מדבר? אמרתי לו, בן מי אתה? אומר, אני הבן של הנכד, של הבת. מה אתה אומר? אמרתי, אתה יודע מה זה, אני 20-30 שנה, הולך עם שאלה, איך השם עזב את הצדיק הזה? אמרתי, וכמה אתם? אומר לי, אנחנו עשרות תלמידי חכמים, משהו כזה יש לנו מהבת של הרב. אמרתי, מה אתה אומר? כל כך שימחת אותי. הוא בן אדם, הבחור הזה, היום הוא אבא, מחזיר בתשובה המון אנשים שם, במרכז הארץ. נשמה תאורה. אמרתי לו, הנה זה הצאצאים של אותו גדול, כמובן נתתי לו כבוד גדול. באותו רגע שהיה שם אותו גדול, היה עוד יהודי שמי שראה אותו, לא רואים עליו משהו, גם מגדולי המקובלים התפלל איתו. אבל זה זכה בחיי חיותו. מאות תלמידי חכמים. הוא עצמו היה ענק. רק הוא היה נראה כלום במקובלים. הפה שלו הייתה כמו חרב חדה. היה צדיק, הרב החזיק בו ערים וגבעות. ערים וגבעות. וזכה לצאצאים אחד אחד. אחד אחד. ממש, הוא ראה עולמו בחייו. אמרתי, רגע, השני נראה יותר גדול. זה המקובל השני, גם אדם ענק. גבוה מאוד, מעל גבוה. אבל ההוא, תעניות הפסקה. כולם, כל ההמונים אחריו מקודש. הרב שרעבי היה... הוא היה עושה קפיצות את הדרך כך כמו שאנחנו מדברים. ידוע, יהודי קדוש, קודש קודשים, הוא היה עוד בבית אל, מחסידי בית אל לפני שנחרב העיר העתיקה. אז איך יכול להיות? אני לא אלוקים, ולא יודע מה שהולך בשמיים ולא בארץ, אבל דבר אחד ראיתי, המקובל השני זה המאסטר של הוויתור בעולם. אתה יכול לבזות אותו, אתה יכול להציק לו, אתה יכול לנקום בו, מה שאתה רוצה, הוא לא יחזיר לך רעה. הוא בעל ויתור שאין כמו בעולם. השני, צדיק, גם מוותר, אבל לא ברמות שלו. תעניות הפסקה, אתם יודעים מה זה לא לאכול כל שבוע, שש ימים, לילה ויום? אתם יודעים מה זה? איזה תעניות קשות אלה? לא לצום יום אחד, כיפור. שש ימים כיפור, אתם יודעים מה זה שש ימים כיפור רצוף? ושנים, לא יודע כמה, איך הוא היה עושה את זה, אני לא יודע. כמה הוא היה צם, כמה לא צם, אני לא יודע. שנים. תעניות הפסקה, אז איפה הוא? איפה הכל בשמיים? ודאי, שכרו איתו, פעולתו לפניו. אבל מי הרוויח יותר? החבר שלו שוויתר. אבינו, אין כוח יותר מוויתור. רוצים משיח? רבותיי, נגמר הסיפור של המשיח. משיח כבר נמצא, בית המקדש קיים. אמרו לי אנשים שראו את בית המקדש בשמיים. משיח קיים, הגאולה, הכל נמצא. כבר 18 שנים אמרתי לכם,
יש לנו מסר לפני 18 שנים, הכל קיים. המפתח ביד שלכם, שלך, שלך, שלו, שלהי, ביד שלכם. נכון שמפתח הגאולה ביד הקדוש ברוך הוא, זה ביד שלנו. ברגע שאנחנו נוותר לשכן, לשכנה, נמחל, נאהב אחד את השני, נוותר, נפסיק לדבר, הוא הולך עם מסכה, הוא לא בסדר, הוא בלי מסכה, הוא לא בסדר, הוא מתפלל במניין, הוא לא בסדר, הוא בלי מניין, הוא לא בסדר. לא לדבר רע, לא לדבר רע. אמרתי לכם, מסר קבלה מהרב לבוביץ', שום קורונה לא תדבק בבן אדם שיש לו נושא של בן אדם לחברו. בדוק ומנוסה, מי שהצ'ק חתום על הצ'ק זה הרב לבוביץ', הוא חתם על הצ'ק. ודאי. עכשיו, למה אני גם אומר לכם, אני פה כמה חודשים צועק על נושא של תפילה, שתפילה יש לה עוצמה, וברוך השם יש איזה מקום חוץ לעיר, עושים שם תפילות, קוראים את השמיים, קוראים את הארץ. יהיו כמה הדבקות בודדות בלבד, וגם ממש הכל אף כלא היה. וראיתי השבוע, ראיתי מהי כוחה של תפילה. מקום אחר, יום כיפור, התפללו, כל הקהל נדבק, ככה שמעתי, כל הבית הכנסת נדבק. ואילו מקום אחר היו 200 מתפללים, שום הדבקות. פה הדבקות, כל הבית הכנסת נדבק, כל הבית הכנסת. מה זה כל? לא עברתי אחד ואחד וסימנתי אותו ובדקתי אותו עם מכשיר או משהו. לא. ככה שמעתי, ואני יודע מי נדבק גם. הרבה אנשים נדבקו שם, ויש אנשים, מצב שם לא פשוט. בית הכנסת אחר, קרוב ל-200 מתפללים. כמובן, עשו מחיצות, מסכות, אף אחד לא נדבק. יכול להיות, לידיעתנו, אף אחד לא נדבק. איך יכול להיות? יום כיפור, הם גמרו את התפילה, רבותיי, בליל כיפור, עם שיעור ב-12 בלילה. ב-12 בלילה הם גמרו את התפילה, ב-11, ב-12 גמרו שיעור תורה. ב-4:30, 5, כבר קמו לתפילת הנץ. אתם יודעים כמה שעות הם היו ביחד? ביום כיפור, אתם יודעים איזה צעקות הם צעקו? זה יזיעו את הקירות. נו, איפה הדבקות? למה אין שם הדבקות? אתם יודעים למה? למה הם זועקים על הגאולה. הם זועקים על המשיח. הם עושים עשרות מניינים של תהילים בשביל עם ישראל. השנה, ביד שלכם. אנשים אומרים, מתי יבוא משיח? מתי יבוא? מתי שאתה תפסיק לריב? תתחיל לוותר אחד לשני. זה הזמן. אדם אומר, אבל אני, נו, מה יהיה איתי? היום שמעתי דבר יפה, מועדים לשמחה. מה זה מועדים? כשאדם מועד נופל, תהיה שמח. מועדים, איך אדם יהיה שמח? כל אחד יש לו את הפסות שלו. תהיה שמח. היום, הילולה של אותו ענק, הפה ליועץ, היום. הפה ליועץ אמר, אם אדם יגיד דבר בשמו, אז הוא ימליץ עליו ביום הזה, רבי אליעזר בן רבי יצחק, שאגב, הבן איש חי זה הגלגול של הפה ליועץ, אנשים לא יודעים את זה. לכן תראו, יש המון הקבלות בין הפה ליועץ לבין הבן איש חי. יש לו כמה בגלגול, כמה חלקים, אבל זה דברים ברורים מה שאני אומר לכם. ויש הרבה דברים, מי שרצה אני אחרי זה יכול להגיד לו. אבל יש דברים עצומים בין הקשר של הפה ליועץ לבן איש חי. ממש אחד או אחד, עתק ודבק, מי שיבדוק, יראה אלופנו, יראה את ספר ההלכות שלו, של הפה ליועץ, שהוא ספר הלכות, חסד לאלפים. יסתכל בן איש חי, יראה מה קורה בשתי הספרים, יראה כמה חסד לאלפים יש בבן איש חי. מה קרה הוא איתיק? יש ספר שלם לפה ליועץ תפילות, על כל מועדי השנה, לא שנה רבה, על איזה תפילות, בדיוק כמו לשון חכמים. ממש מקביל, מקבילות הלולאות אחד אל השני, ואחרי זה קיבלתי, קראתי את זה באחד המקומות, שהוא ממש הגלגול שבא אחריו. לא סתם הפה ליועץ, מה בן איש חי? תראו כמה הוא נתן כוח משמעות בעולם. כדאי שכל אחד, כל אל שבת, ייקח קטע קטן, יקרא בבית פה ליועץ. שכרו לפניו ופעולתו לפניו. הפה ליועץ אמר, אם אדם, אפילו ערעור תשובה, מקבל עליו. כמו שאמרנו, כל אחד ירשום באלוקי נצור, בעיפרון, שתי דברים. האם, מה הקבלה שקיבלתי? א', שאלה שנייה, האם אני עומד בקבלתי? כמה רב התולדה הוא? כמה רב על התולדה? חברים, היום, עברו 10 ימים מכיפור. 10 ימים מכיפור. אתה יודע, לפני 10 ימים, זה לא הרבה זמן. עבר כיפור. אתה חושב?
כל יום תחשוב, מה קיבלת? אתה יודע מה זה כיפור? 40 יום חיכית, 39 יום, ליום הזה. אתה יודע מה זה? תחשוב, רבותיי, לחשוב. לסנגר, לסנגר על עם ישראל, רבותיי, סנגוריה. אתם לא יודעים איזה כוח יש לעם ישראל. להבדיל. בפסח, למדו הרבה בחורי ישיבות, לא בתוך ישיבות, בגלל שהיה סגר. היה סגר. עזרו הנציגים החרדים בעירייה, וזה בא דרך העירייה. מלגעה כל בחור שלמד בבין הזמנים בפסח, קיבל 800 שקל מלגעה. כל בחור בירושלים, בחור ישיבה, שלמד נושא מסוים בפסח, קיבל לבנק 800 שקל. תראו מה זה עם ישראל עם חסד. כמה עם ישראל הם בעלי חסד. כמה בעלי מסירות נפש. יש כמו עם ישראל. עשיתי חשבון עם קובל השבוע, רק אנשים שעברו ברית מילה בעם ישראל במשך אלפי שנים, תשמעו טוב מה שאני אומר לכם, אפשר לבדוק אותי. מאות מיליונים של ילדים. מיום שעם ישראל נהיה לגוי עד היום, מאות מיליונים של ילדים עברו ברית. איפה האדם הזה? של מאות מיליונים. איפה הצעקות של התינוק? זה לא יכול לעמוד מול כיסא הכבוד, להביא לנו את מלך המשיח. בוודאי ובוודאי, רבותיי, בוודאי. השבוע היה מסר מאדמור מצאנץ, כי אדון אדמור מצאנץ עצמו הוא לא הרגיש טוב. שהוא חזר, ברוך השם עברי, חזר, אסף את כל החסידים, את כל חלק, אמר להם, רבותיי, אתם יודעים למה יש לנו את הקורונה? הנה, אדמור מצאנץ, שבוע. אמר להם, רבותיי, המריבות בינינו. חוסר אחדות, זה אדמור מצאנץ, קודש קודשים בנתניה. אמר, רבותיי, שנאת חינם. זה מביא את הדברים. זה מביא, חברים, מי ששומע אותי, כל אישה בבית, למד את הילדים לוותר. אני, מהראשונים שבניתי סוכה בבניין אצלי, זו הייתה שכונה חילונית מקור ברוך לפני 30 שנה. אני מהראשונים שבניתי שם, הוצאתי סוכה. אחרי 20 שנה, בא מישהו, הוסיף שתי קומות. בא אליי שכן, אומר, אני רוצה לבנות מרפסת על הסוכה שלך. ואז יהיה לך חצי סוכה. אמרת לו, תשמע, אני אותי לא מעניין מרפסת. די, מעניין סוכה. אתה יכול לעשות בצד השני, תעשה בצד השני, למה מעליי? יש לך מקום. אומר לי, בסדר גמור. אמר לקבלן, תעשה את המרפסת בצד השני. פגשתי אותו במדרגות, אמרת לו, אתה מקפיד? תשמעו איזה מילים של יעלומים, הוציא לי מהפה. אומר, מאיר, אתה יודע מי זה אמא שלי? אנשים חסידים. אמא שלי היה לה בבית קופה. כל מריבה בבניין על כסף, היא הייתה מוציאה שטרות מהקופה, נותנת את השטרות, אומרת, אל תריבו. זה אומר לו, שילם לבד, זה נשבר, מי שבר את המנורה ישלם, מי לא נתן לצבע, היא נותנת. אמא שלי עשתה קופה של שלום בבית. היא ראתה לכל הילדים, רבותיי, חיים בבניין עם ויתור. אומר, אני אקפיד עליך. אם בבית ראיתי אצל אמא ויתור, אני אריב איתך? הפוך, אנחנו נחיה באהבה ואחווה, שלום ורעות. רבותיי, תראו מה זה, איך אמא מחנכת ילדים. אבל אם אמא אומרת לבת, את תוותרי, למה ויתר? למה אתה מוותר? היית מראה לו. היית נותן יותר חזק. אני לא הייתי שותקת לו. אני לא הייתי שותק לה. אני? אוי ואבוי מישהו היה עושה לי ככה. אנחנו באנו מבית, אחים, 50 שנה אני מכיר את מורבי, יותר. שולחן שבת, פעם אחת אבא שלי לא דיבר על אדם. פעם אחת. הוא לא דיבר על אדם איתנו בשולחן שבת לשון הרע. פעם אחת לא היה פוליטיקה אצלנו בבית. שום דבר, שום מילה. אפילו אם היה פרשיות שמסעירות את הציבור. הם בדרך מדברים. אבא היה שואל אותנו, מה קרה? מה זה? ותמיד אבא ניווט רק למחול, רק לוותר. אנשים שרדפו אותנו רדיפות נוראיות, הייתי בא למורבי, וזה היה מעצבן אותי. היה אומר, אני מתפלל עליו שהשם יחזיר ליבו למוטב. שלא ייפגע היהודי. אומר לי, וגם אתה תתפלל שהוא לא ינזק, שיחזור ליבו למוטב. ואבא היה עושה תפילות על אנשים רעים, שיחזרו למוטב. לוקח מניינים שתהילים, שיחזור פלוני למוטב. זה רבותיי, אדם שרואה אבא כזה, רואה אמא שמבטרת, כמה מרת אמי זכרונה לברכה הייתה מבטרת, כמה הייתה עושה שלום, שהייתה רואה דברים, כמה הייתה, זה שאדם גדל בבית כזה. זה דברים עצומים, זה הרבי מצאנץ השבוע על הקורונה, הוא אמר לאנשים, רבותיי, כולנו מדברים, קורונה, לא קורונה, ככה נדבקים, זה לא יעזור כלום, כמה נדבקים. יש פה מסר, השם מדבר איתנו, רבותיי, אין פה מקום לוויכוחים, מי צודק. קלטת את המסר? מה השם רוצה? מה השם רוצה? שנדבר על הקורונה? זה שהשם רוצה? הקדוש ברוך הוא רוצה שנחזור בתשובה, יקבל עלינו בן אדם לחברו.
זה מה שאנחנו, אישה שכבד את בעלה, בעל שכבד את אשתו. שבוע יצאתי מוקדם, למה אני מתפלל מחוץ לעיר לפני הנץ, בנץ. הגיע נהג, שעות הבוקר המוקדמות, אנחנו עוברים, כמובן יש מחסומים, לא פשוט. בדרך אומר לי הנהג, הרב, למה במחלה הזאת אין ריח? אין ריח, אין טעם. יש הרבה טעמים רוחניים. אגב, אני אספר לכם סיפור השבוע. אישה שומרת תורה ומצוות, אשת אברך, לפני כמה שנים, זה היה, אתמול שמעתי את זה, הלך לחוש הריח. היא נדבקה בנגיף לפני שבועיים, חודש. היא נדבקה בנגיף, מה קרה לה? בדיוק הפוך. נפתח לחוש הריח. אנשים רואים קורונה, אומרים, תראה איזה נזק. אתה יודע כמה אנשים הבריאו? אתמול היה לנו שיעור בקיבוץ. קיבוץ שאין שם, לא אין שם הרחם, מזוזות, בבית הכנסת ודאי אין. כיפור אין שם, שום דבר. בקיצור, יש שם איזה רב שהבאנו, שהוא מוסר שיעור. אני התחלתי עם השיעור בקיבוץ, הוא ממשיך. זה קיבוץ של השומר הזקן, שמת, שנפטר, לא משנה מה. ביקשו מהם לעשות חוט עירוב. אתם יודעים מה התשובה? לא יהיה פה סממן של תורה, של דת. זו התשובה. אנחנו נביא את הכסף של כל החוץ. אל תביאו לי כסף, וניסיים לערב את הרב יצחק יוסף, שיבוא. שום פנים ואופן שלא יבוא לפה. לא רוצים עירוב ולא רוצים כלום. פה תשמעו, הגיעה הקורונה, הם צמודים לחרצליה, הקיבוץ הזה. הם פחדו שתושבים יכנסו אצלהם לקיבוץ. הם גידרו את כל הקיבוץ מסביב. אוטומט נהיה עירוב בכל הקיבוץ. הקורונה עשתה עירוב לקיבוץ של השומר הזקן, שאמר, אני לא מסכים סממן של תורה. לא נהיה סממן, נהיה גדר גבוה מסביב לכל הקיבוץ. היה חסר איזה מקום אחד צורת הפתח, הביאו מומחה, בדק את כל הגדר, אני אומר לכם, זה גדר של קילומטרים. זה גודל מכביש 5 עד כביש, זה מכביש לכביש ענק. זה משהו ענק, אתם לא מבינים, זה כמו עיר הגודל שלהם, של הקיבוץ. עשו מסביב לכל הקיבוץ גדר. מדובר על כנראה, לא יודע, איזה סכום עתק של גדר. הנגיף הביא שם גדר. אנשים לא יודעים שגם דברים טובים מגיעים. ואז אנחנו בדרך. אמרתי לו, אתה יודע למה אין טעם וריח? אמרתי לו, זה במשפט הפשוט ברחוב. על טעם וריח אין מה להתווכח. אתה רוצה טעם וריח? אז אל תתווכח. מי שמתווכח, מי שעושה מריבות, הוא אולי לא טעם וריח. תפסיק לריב עם אשתך, תפסיק לריב עם בעלך. תפסיקו לריב אחד עם השני, תראו שיהיה טעם וריח. על טעם וריח לא להתווכח. חברים יקרים, אם שמתם לב, כל שנה יש לה סממנים שלה. השנה, התחלנו את השנה עם הרבה חילול השם, לצערנו. העולם התורה לא השם. אבל תראו, מנסים לתפוס אותו. בכל הכיוונים. הנה היום דיבר ראש הבית חולים של מענה הישועה והשמיץ את כל עולם התורה. דיבורים נוראים. מה קורה? מה התוצאות? חילול השם. כל הטלוויזיה זה נגד התורה. הדתיים מוקדי קורונה, אפילו שהדתיים הם אנשים שהכי שוברים. אני מוסר שיעורים אצל החילונים, רבותיי, הם לא חצי מעולם התורה. אני רואה איך שהם שוברים, אני רואה את הדתיים. אני נמצא בשתי המקומות. מי שהכי שומר על הכללים זה עולם התורה. שאף אחד לא ידבר דיבורים, אני נמצא במקום הזה, במקום הזה. עולם התורה זה העולם ששומר כמעט הכי חזק את הכללים. נהיה חילול השם. צריך להתפלל עכשיו שלא יהיה חילול השם. זה הסממן של השנה. זה מה שאמר גם הרב קניאבסקי, אנחנו נמצאים בסימן האחרון, קטגוריה בתלמידי חכמים. כל הדיבורים זה רק על דתיים. ואין מה לעשות. אצלנו ברחוב, אני נמצא איפה ששם כל אבי אבות הקדושה מבין יבין. הם רואים תלמיד שלי, ישר צועקים עליו. איפה המסכה? איפה? והם צועקים עליו, הם הולכים בלי מסכות. הם הולכים בלי. אתה למה אין לך? ממש. טוב שיש כמה עזי פנים שיודעים גם לענות להם. אבל זה ככה, ממש. הדתיים מפיצים את הנגיף. רבותיי, זה הסימן האחרון של הגאולה. אנחנו לקראת המשיח. ממש לקראת המשיח. לקראת הגאולה. כל אחד ידע, הושענא רבה הזה, זה הושענא רבה הכי מכריע, הכי גורלי. לא יהיה איש ואישה שלא יזעקו הלילה אל השם, יקראו את השמיים, יקראו את הארץ,
שיהיה גזרות טובות, שהשנה אנחנו כבר נראה עין בעין את מלך המשיח. אנחנו לא מבטרים, אבל לדעת רבותיי, ברגע שאנחנו יהיה לנו מידת הוויתור, אז גם יהיה, גם שמעתי שהרב ישראל פנחסי ראש שיבת הארי בבני ברק, מצב לא טוב עם הנגיף, הרב ישראל בן הרבנית שיפרה, מצווה להזכיר אותו, וגם הרב קלמנוביץ' צדיק יסוד עולם, הרב ישראל יצחק בן לאה, כל אחד שהזכיר אותו, גוד בת נעמי מהמחלה, חווה לאה בת אסתר, אישה בת 26, מצב קשה מהנגיף, צבי בן רבקה, כל אחד שהזכיר אותם, גם לרפואת הרב קוטיאל פיש, מגדולי מקרבי הגאולה בדור של ערוץ סוד החשמל, גם עליו כל אחד יזכיר, יתפלל, רבותיי, לזעוק, לקרוע את השמיים, לקרוע את הארץ. כמו שאמרתי חברים, ויתור, בן אדם לחברו. לפני שנגיע לנושא שצריך כבר תכף לסיים, יש נושא אצלנו בציבור החרדי שאני צריך לחזור בו בתשובה. צריכים ממש להיזהר בו. ושמתי לב שאנחנו מועדים בו. הנושא זה נושא כבוד הספרים. אני אספר לכם סיפור. יש יהודי, הוא לא מקובל, הוא יותר ממקובל. ממש יהודי, אני אומר לכם, ננשק אותו. אם היה צריך ספר תורה בהיכל, אפשר להכניס אותו במקום ספר תורה. קודש קודשים. אמר לכם רבותיי, קודש קודשים. ומי שמכיר אותו, יגיד לי, מי? מילה לא נופלת צרור ארצה. תלמיד חכם בסדר גודל עולמי. בכל פרדס התורה. כולל קבלה מעשית. בכל. ענב כהילל. ממש. משהו אפשר להבין. בעל מידות. מתוק מתוק מדבש. ויש לו ישיבה, הוא בנה ישיבה לתפארת. קומות על גבי קומות. בא איזה מישהו מחוץ לארץ, נתן לו סכום עתק, בנה בניין להלל ותפארת. הוא ענב, תחליט הענבה. הביא קבלן, מתקתק, מרים קומה אחרי קומה, כמו חיילים. טק, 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 מרים, תקתק. הוא בחר את האבן הכי יפה, את העבודה הכי יפה, שבית השם, לפאר אותו. קומה אחרי קומה, גמרו את כל השלד. עכשיו, היה לו כסף, הוא הלך לאחד, להבדיל, לא תלמידי, שעבר, שהוא עושה את הריהוט לבתי כנסת מספר אחד בעולם. קבעו, סגרו, זה מחירים, שאומר לכם, מחירים, מחירים, שאי אפשר להבין. הוא לקח את האדריכל של בתי כנסת, אוסטרכר, מספר אחד בעולם. הדריכלו את כל הבניין הכי יפה. הביאו את אנשי המקצוע הכי טובים. פתאום, משהו שם, נופל לו הכל. לא הולך לו. הקבלן הלך פתאום. לא הולך לו. העירייה סוגרת. הכל תקוע. חוץ ממכם, היה לו מישהו קרוב במשפחה, אדם מבוגר עם מלא ילדים. לא יודע מה, נשפח עליו משהו. לא יודע כמה אחוזים הוא נשרף. עלה באש. יהודי חרדי. אחד מבני ביתו. חרדי. הרבה ילדים בבית. לא יודע מה קרה לו. אני יום אחד שמעתי את זה, מכיר אותו, אנחנו חברים ככה, כמובן הוא מבוגר מני בכמעט 20 שנה, אנחנו מכירים קרוב ל-40 שנה, אם לא יותר. אנחנו אוהבים אחד את השני בלב ובנפש. כמובן הוא מבוגר מני, יום אחד אני מתפלא אצל הרב שרבי, מי מגיע? הצדיק הגדול הזה. על מה הוא מתפלא? הוא מתפלא, ודאי שמישהו עכשיו מהבית שלו נשרף, לא עליכם, ועבר פציעה קשה, שריפה קשה, אבא להרבה ילדים, איך הוא לבוא אצל הרב, שגם הוא הכיר את הרב שלי טוב, איך הוא לבוא יבקש שם? הוא ידע שמורי ורבי והוא גם היו בקשר מאוד טוב. הרב אהב אותו. אם הרב לא יעזור להזמי, הוא בא, מתפלל, אני יודע כבר על מה הוא מתפלל. ואני עובר מהבניין שלו, ואני אומר, בורא עולם, למה? צדיק כזה, גם נשרף לו מישהו בבית. גם כל הבניין תקוע, יש לך ענב יותר ממנו. היה חורף גשום. אמרתי, פתאום הלב שלי אמר, תכנס לתוך הבניין. הכל שומם. אני נכנס, מצד ימין יש מרפסת. פינו את כל הספרים מהבניין, לא יודע כמה, 500 ספר במספר, הערבים. איפה זה היה? בלי גגון. מה קרה ל-500 ספר? הכל מים, והכל קיבל עובש ונקודות שחורות. אתה מרים את הספר, אתה קורא אותו. מיד הלכתי לישיבה, הורדתי את החליפה, את המקבא, הבאתי סקיות, קרטונים, סידרתי שם אולי חצי שעה, שעה, כל הידיים שלי שחורות משחור, מהספרים, מרוב העובש. מיד הלכתי לבניו, צדיקים, גם תלמידי חמים גדולים, סיפרתי להם, הזדעזעו. לא ידענו.
אמרתם, יכול להיות שבשביל זה תקוע לכם כל הפרויקט. מיד התקשרו לוועדת הגניזה, עברתי למחרת ועדת הגניזה, הבטיחה שאתה לא בא. עוד פעם טלפון, עוד פעם ועדת הגניזה מגיעה, פינתה את הכל. אני בא למעשה, איתי זה היה. היום הבניין גמור. אתם יודעים למה נתקע לו? כבוד הספרים. כבוד הספרים. לא באשמתו. הוא לא ידע. אתם יודעים מה כותב הרב זילברשטיין? קבלן שנסע ברכב, בום, תאונה, כמעט הוא מת. יוצר, הרכב הלך. אשתו נוהגת ברכב, נכנס ברכב, בום, קורע את הרכב, היא יוצאת חיה. מה קורה פה? תוך שבוע. הפועל שלו נוסע ברכב, רכב אחר נכנס בו, כמעט הורג אותו, מוחץ אותו למוות, בום. שלוש, שתיים מהמשפחה הפועל, הלך לאחד מגדולי ישראל, אמר לו, פגעת בספרים. אמר לו, אתה משפץ מקום? אומר לו, כן. אומר לו, שברתי בוידים, נפלו ספרים, התערבבו. אומר לו, בוא תשמע, אם אתה לא תרים את הספרים, אתה תמות. מיד לך תרים את הספרים. למה אני אומר לכם? אני עובר על גדרות, אני רואה ספרים זרוקים בין חול. דברים נוראים, כי לכל העם בשגגה. ותבינו שמידת הדין מאוד גדולה לדברים האלה. אלונים, כמה צריך להיזהר בקדושת הספרים. לא היה אחד שהוציא אותו מקברו, כתוב בספר חסידים, חסיד גדול והיה גופו מחולל, ובא חברו החסיד והיה בוכה ואמר, אבא, למה? בא חברו החסיד ואמר לו, לפי שהייתי רואה דפי גניזה ולא הייתי גונז אותה, מתקיים במה שכתוב, מי שמחלל את התורה גופו מחולל על הבריות. תראו כמה אנשים מוכרי ספרים יד שנייה ברחובות, תראו איך זה מתגלגל בביזיון, תכף הגיע החורף. ומי זה מעניין? מול עברתי במקום, מלא ספרים, הוצאתי כסף מכספי, לקחתי את הספרים לגניזה, היה לי את זה גניזה. כולם עוברים, מאות אלפי אנשים נכנסים לשטיבל, אף אחד לא עושה מים. ספרים, תהילים זרוקים, חומשים, מה זה? רבותיי, אני אומר כי לכל העם בשגגה. מחר אנחנו נרקוד עם ספרי תורה. אומרת הספר תורה, תרקוד איתי, לך תחבט ספרים. התפללת בספר, תכניס אותו לארון. למה גמרת להתפלל, השארת את הספר פתוח? מישהו חשב על זה? חשבון נפש, רבותיי. רבותיי, חזון איש, אמרתי שבוע שעבר אמר, אני חוזר לנושא. כל השואה פרצה, באבון, שנאת חינם. חזון איש, בספרו חלק רביעי, מפורש. דבר שני, המתנה, אומר החזון איש, של הבן אדם הכי גדולה בעולם, לעבור את החיים בלי לפגוע ביהודי. לעבור את החיים בלי לפגוע ביהודי. תראו רבותיי, יש ברב זילבר שניבי ארבע נשים חרדיות במקום עבודה, עבודה אחת עובדות עם עוד בחורה חמישית חרדית. כולם קיבלו את המחלה הממארת. בחורות צעירות. חוץ מהבחורה, באו לרב זילברשן, רבנו, מה קרה? למה חשבונות שמיים ככה? אמר להם, ארבעתכם פגעתם בבחורה החמישית. על פגיעה בבן אדם לחברו. שונאי ישראל מקבלים את המחלה הקשה. כמה צריך להיזהר, רבותיי. כמה צריך להיזהר. אני הייתי עד ראייה, אז היה לפני 20 שנה, לא זוכר את המחלה הזו שהגרון היה מתנפח. לא זוכר מה זה קראו לזה, חצבת? לא זוכר. איך? חזרת. ואני הייתי אז, עוד לא היה לי את הישיבה, כל יום שישי בשעות הבוקר המוקדמות, הייתי הולך למקובלים, יושב לומד שם. הייתי עובר דרך דרכים שאין פריצות, והנה אבי עובר, מישהו רץ אליי ממונית, בבעלה, אומר לי, תשמע, הבן שלו, שאני מכיר אותו, מתפלל איתי, הגרון שלו התנפח בגודל הראש. אמרת, מה אתה רוצה? יש עכשיו את החזרת. אומר לי, לא, בדיקות רפואיות, כבר 3-4 ימים בבית חולים, זה לא החזרת. אף אחד לא יודע. אמרת לו, תשמע, אני לא בעל רוח הקודש, ואני לא בעל ניסים, אבל אתה והשכן למטה רבים מלחמת עולם, כל השכונה מעורבת בריב שלכם ומשטרות. אתה רוצה שהבן שלך יחיה? אומר לי, בטח, מה שהרב אומר? אמרת לו, תשמע טוב מה אני אומר לך. דבר ראשון, אתה אומר לאשתך, אין מחלוקת. ברגע זה אתם מפסיקים את המחלוקת. דבר שני, אתם מתחילים ללמוד שמירת הלשון. דבר שלישי, תבקש סליחה. חברים, שום תרופה בעולם לא עזרה לו. ברגע שהוא קיבל את הקבלות האלה, הגרון של הילד שלו חזר לגרון רגיל. אין ינק, ממש, ממולי. אחר כך השכן שמה, קיבל את המחלה, לא יודע איזה מחלה, בכבד.
והוא גברתן, חבל על הזמן, יכול לפרק 10 אנשים. לא חד מפני כל. אני רואה אותו בתפילה, יוצא לו צינורית מהבטן, עם דם. שוטט, מה קרה? אי אפשר לניתחו אותו, אי אפשר להחזיר. מה קרה? דלקת. אני אומר לו, מה קרה? אמר לי, תראה, מה? אמרתי לו, אתה רב עם השכן, נכון? תבקש סליחה. אומר לו, לא מוכל לי. החבר, זה שלא מוכל, זה רב, חבר שלי. הלכתי בדרך, אני אומר לו, תמחל, אומר לו, מוכל. אמרת לו, אבא, לשבע ילדים ימות? אומר לו, אכפת לי. אמרת, אתה מבין מה שאתה מדבר? ראיתי ככה, הרמתי טלפון, מישהו דיבר איתי. אמרתי, תגידו לרב בניהו שידבר איתו. אחי דיבר איתו, אמר לו, הלו, אתה עכשיו מוכל. תגיד מחול. בא רב בניהו, בא, תפס אותו ברחוב, אומר לו, תגיד מחול. אתה תגיד שאתה לא מוכל ליהודי? אתה? אומר לו, מחול. מחול? רבותיי, אחרי שבוע אין צינורית, אין כלום, בן אדם חזר להיות בריון. אין מחלה, אין כלום. אני, העיניים שלי ראו את זה. מאז הבן אדם הזה חשב, כנראה זה בבא גדול עומד לפניו. אמרת לו, בבא ולא כלום. פשוט מי שפוגע בשני, אין תרופה למכתו. אין תרופה. ברגע שאתה ביקש הסליחה, אחרי מחלוקת כזו בשכונה, ודאי שתהיה בריא. יש לך ספק? לא היה יהודי שציבור מכיר אותו? שהיה, מי לא היה רב? ואמרתי לה, שכן תיזהר, אתה בסכנת נפשות. אתה נמצא על יד אדם מסוכן. הוא היה הבדאי וגנב שטח וצייר את השכנים. פתאום כל ירושלים רואה בן אדם הזה נהיה בובה, נהיה בן אדם טוב. מה קרה? שתי עוברים של אשתה הייתה מעוברת בתאומים, הולכת לאונטרסאונד, אין דופק. רץ לרב, אומר הרב, מלך חס וחלילה קורא ילד אין לו דופק, תאומים, שתיהם הפסיק הדופק. למה לא הפסיק לאחד? למה הפסיק לשתיהם? אתם יודעים מה הרב אמר לו? תגיד לי, במי פגעת? אומר לו, בשכן. אומר לו, תשמע טוב את המילים שלי, אתה בדרך. אתה בדרך, תלמיד חכם גדול. אמר לו, אתה בדרך. אתה גם תמות תכף. אומר לו, תרוץ מהר לשכן, תבקש סליחה. רבותיי, הוא רץ על ארבע, ביקש סליחה. בן אדם לחברו. זה המסר, רבותיי. רוצים משיח? רוצים משיח? רבותיי, ויתור. אתם יודעים מה זה ראשי תיבות עושר? מי לא רוצה עושר? עושר זה ראשי תיבות, אהבה ואחווה, שלום ורעות. מי שיש לו אהבה ואחווה, שלום ורעות, הוא יזכה לעושר. עושר, הגמרא כותבת, מי ששותק, באת לבית, אשתך ביזתה אותך, בעלך ביזה אותך, חמותך, חמיך, גיסות, חמיך, חמותך, גיסך, הגיסים שלך, חסר? ואתה שותק. הגמרא מעידה, 1,000 אסונות הולכות בשתיקה. מה זה 1,000 אסונות? 1,000 קורונות. הנה גמרא, זה לא אני. הגמרא כותבת, אם 100 פעם, סליחה, 100 פעם, יכלת להידבק בקורונה, אם אתה שתקת פעם אחד, אתה ניצל מ-100 פעמים קורונה. זה גמרא, זה לא אני. אז מה? תראו, הנה, הכל כתוב בגמרא. יום אחד הבאנו לישיבה את הרב כחלון, מחדרה. זכה הרבים גדול, רבי ליאו, הוא סיפר לנו דבר, הוא אומר, אצלי היה בקהילה, אומר אחד שמבזה את אשתו, עושה לה צער בעגמת נפש, אומר ראש השנה מגיע, אני רואה את התלמיד שלי שנפטר, אני רואה משמיים, יורד צפרדע, צפרדע של פח ההשפעה, יורד משמיים, קטן, פתאום גודל, נופל על ידי, אומר הרב כחלון בחלום, בום, צפרדע, הצפרדע נפתח, מי יוצא? התלמיד שלי יוצא מפח ההשפעה. רבי, הצילו! ראש השנה. אמרתי, אני כנראה יודע מה אני צריך לעשות. היה פוגע באשתו. מוצא ראש השנה, רב ליאור כחלון מרים טלפון לאלמנה. מה עם בעלך? היא אומרת לו, ראיתי אותו בראש השנה יורד עם צפרדע משמיים. אמר לה, אני יודע. גם אני ראיתי אותו שיורד עם צפרדע. אולי תמחלי לו? אמרת לו, כבוד הרב, 30 שנה, 20 שנה, 40 שנה, עשה לי מר ממוות. איך אני אמחל לו? שישאר בצפרדיה. אומר הרב כחלון, ישבתי איתה ודיברתי איתה דרך הטלפון, לא יודע איך, עד ששכנעתי אותה שהיא תמחל. שהיא תמחל, שיגיע לבעלת תיקון. רבותיי, תדעו שיש נשים יורדות גם בצפרדיים. לא רק גברים. זה לא משנה אם את אישה או איש, אם את רבצין, אם את מזכה רבים. יש פעמים באים אליי אנשים, אשתי, כל החוב משבח אותה. אבל איזה צער היא עושה לי בבית. אותו דבר גם איש. רבותיי, בן אדם לחברו. אומר, אני ראיתי את התלמיד שלי. כמה דיברנו על בן אדם לחברו.
הוא לא שמע. דבר שני, אומר הרב ליאור כחלון, אומר, היה סיפור עם בחורה צעירה, מורה, חרדית, חטפה את המחלה הקשה, היא גוססת. והנה מגיעה אחת המורות אליה, אומרת לה, המורה היקרה, שכחת מה היה לפני חצי שנה בחדר מורות, ביזת את המורה המבוגרת, אמרת, מה את עושה פה, מתי תצאי לפנסיה? שכחת ששפרת לה את הדם? תבקשי סליחה. רשמה מכתב, היא גוססת, היא רושמת מכתב. אני על סף מוות, ככה היא כותבת על עצמה. יש ילדים קטנים בבית, אני מבקש ממך מחילה, תמחלי לי. היא הביאה המורה למורה המבוגרת את המכתב. היא כל כך נפגעה, היא לא יכלה למחול. אמרה לה, זה אמא של ילדים קטנים, תמחלי. דיברו איתה רבנים, מחלה. פלא פלאים, רבותיי, אומר הרב ליאור, הבחורה חזרה לחיים, בריאה ושלמה, חזרה ללמד. דבר ראשון שהיא באה, התנפלה על המורה השנייה, ביקשה מן המחילה, ואמרה לה, תודה רבה, בזכותך, הנה, חזרתי לחיים. אומר הרב, תראו כמה חשוב הוויתור. יש לנו יהודי גדול, הרב יוסף ישעיהו בן זרי פינטו, כמה צריך להתפלל עליו, על כל גדולי ישראל שחולים. לא רק תתפלל על עצמך, קיבלו אז בזמנו בשבילו 40 יום לא לדבר בתפילה. כל החסידים שלו ששומעים אותי, רבותיי, להמשיך עם הקבלה, לא לדבר 40 יום בתפילה. להתחזק בדבר הזה. מועדים, מה זה מועד? אתה נופל, אבל תהיה שמח. איך יהיה לך מועדים לשמחה? גם עם הנפילות שלך, גם שמה שאתה נופל, תגיד הקדוש ברוך הוא, אני שמח. להתפלל רבותיי על אותו גאון רבי ישראל פנחסי, ראש ישיבת הארי בבני ברק, מקובל עצום בן שפרה, להתפלל על אותו הרב קלמנוביץ, רבי יצחק ישראל יצחק בן לאה, אדם ענק רבותיי, להתפלל, לזעוק על האנשים האלה. כמו שאמרנו, אמר לי יהודי גדול לפני, אחרי ראש השנה, אמר לי, למה פרצה הקורונה? תשמעו איזה מילים יפות. אמר לי, חוסר פרגון. כך הוא אמר לי, חוסר פרגון, חוסר עין טובה וחוסר שמחה בהצלחת הזולת. זה מילים של אדם גדול. היום ראיתי דבר מזעזע ביותר, שאחד מגדולי הדור, חודשיים לפני שנפטר, שלוש, אמר, רבותיי, אני יודע מאיפה יש את המחלה הזאת. אמרו לו, רבנו, מאיפה? אמר להם, מעין רעה. שאנשים מסתכלים על השני בעין רעה. אומר, תתחילו להסתכל בצורה טובה על אחד עם השני. רבותיי, לא נחשוב שהקורונה, הקורונה זה דבר משמיים, זה מחלה שצריך להיזהר. אבל רבותיי, יש לנו מסר משמיים. אין הנחש ממית, החטא ממית. צריך להתחזק בנושא של בן אדם לחברו. לזרוק את המכשירים, אני אסיים רק. התקשר אליי ברוך הבא מורנו ורבנו היום יהודי, שאומר שיש את תלמיד חכם, קנה מכשיר שנקרא אדרן, הלך. הלך ולא יחזור ירצון. אדרן הלך. אומר לו, מה קנית אדרן? אומר, אני מזכה את הרבים. אתה יודע כמה שיעורים אני מוסר באדרן? אומר לו, יש שם וואטסאפ, אתה טיפול, תתרסק. אומר לו, תפסיק, יש הרבה רבנים התירו לי אדרן, הלך ברבינן. אומר לו, תשמע, תיזהר על החיים שלך. היום התקשר אליי אחד, הוא מפעיל הרבה תורה. אומר לי, הרב, אתה לא תאמין, היום הוא בא, הוא שברת המכשיר. אמרתו, מה קרה שברת? אומר, אתה יודע באיזה מראות אסורות נכשלתי? מהזיכוי הרבים? אתה יודע מהדרן איזה מקומות מטונפים נכנסתי? אומר, אז איך אתה רוצה? אמר לו, לא צעקתי עליך לפני חודשיים? אמרתי לך, אסור להחזיק את המכשיר הזה? רבותיי, היום הושענא רבה פתקי, נקבל. יזרוק את ההדרן, יזרוק את כל המוגנים. את אתרוג, אתרוג מובייל, מובייל אתרוג. כל הזומים האלה, כל זה לזרוק. לוותר, להתנהג בכבוד אחד השני. נזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה וימינו, אמן כן יהי רצון. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.